שוב באנו לארומה, כידוע בשלב זה ארומה אתה יכול לעשות רק טייקאווי, ולכן גם כל השולחנות והכיסאות נעולים פה. אז היום אנחנו חונכים את הכיסאות החדשים שקניתי, שהם מתקפלים, חמודים, חזקים מאוד, הרבה יותר מכתר פלסטיק, ונוכל, אני פשוט רעב, מה? מותר לי גם לפנק את עצמי, וגם את רינה, אהובתי.